שלום, אנחנו נמצאים עם מוריה, מורה לפיתוח קול, ויש לנו שאלה אלייך, איך לשמור על מיתרי הקול רגישים בסביבה רועשת? אוקיי, אז מיתרי קול רגישים, אני קודם כל אסביר שזה מיתרים שנוטים להצטרד, או קול שהוא קצת חלש יחסית לקולות של אנשים אחרים. בסדר? שאתם מרגישים שהקול שלכם חלש, זה קול שהוא יותר רגיש. אז הדבר הראשון, הוא בעצם ללמוד לדבר בעוצמה בסיטואציות של אחד על אחד, אוקיי? ללכת לאיש מקצוע שהוא ילמד אתכם איך לדבר נכון, בלי מאמץ ובלי להצטרד בסיטואציות של אחד על אחד. ואחר כך, אני תמיד ממליצה ללכת למורה לפיתוח קול, כי מורים לפיתוח קול יודעים מאוד מאוד טוב איך להשתמש בחללי התעודה, ללמד אתכם איך להשתמש בחללי התעודה כדי להגביר את הקול שלכם. זאת אומרת, אני יכולה לדבר עם אותו קול ככה, חלש, ואני יכולה ללכת גם למקום שיעשה אותי צרודה, זה עוד יותר חלש, ואני יכולה לדבר ככה בלי מאמץ בכלל. עכשיו אני משתמשת נכון בחללי התעודה שלי. אני יכולה לדבר ככה שעה בלי להצטרד, אוקיי? אז זה מה שיעזור לכם בעצם מורה לפיתוח קול. ואז כשיהיה לכם את הכלים איך לדבר אחד על אחד, בלי להצטרד, בלי מאמץ, בלי שחף גרון וכל הדברים האלה, תוכלו גם ליישם את זה על דיבור מול קהל, מול מצלמה, דיבור לאורך שעות ארוכות, איך לנוח. ובסרטון הבא נעשה גם על היגיינה קולית, איך לשמור על קול תקין. זה בפעם הבאה. תודה רבה אוריה. מורה לפיתוח קול.